Israeli Hi-Tech. I would like to take this opportunity to thank the Chamber team, Eli, the chairman, Yoram, the CEO, Boaz, Jana, Ifat, Karen. Without them, we could do nothing. In this event, we are collaborating with the EBA, the European Blockchain Association. Maybe its chair, Michael Gebert, will join us later. Anyhow, we have our keynote speaker, Mr. Martin Schaffner, and then you'll correct me if my pronunciation is not good enough. We also partnered with our beloved partner, the FinTech Community of Israel. I welcome Mr. Shmulik Ben-Tovim, the head of the FinTech Community. We have top experts today at the webinar, and the schedule will be the follows. First, Mr. Yoram Eldar, the Israeli Chamber CEO, will present the chamber activities, a short presentation. Then we would have Martin's presentation, introduction to self-sovereign identity. The next speaker will be Mr. Itzik Tzalaf from Microsoft. He is a Microsoft Chief National Cybersecurity. He will present Microsoft Decentralized Identity Solution, and he will talk about the project ID 2020. Then we will have Mr. Yoram Bechler, the CEO of, thank you, Yoram, the CEO of AIO. He will present the company product, verified financial identity for organization. We have commenters today, Ms. Nili Lerner from MDIP US, and Mr. Oren Bushmit from the Israeli Cyber Authority. Hi, Oren. All the listeners and the viewer could write their question at the chat or Q&A. I'll try to refer to those questions through the webinar. And I'm confident we will have fruitful learning event. We all be much wiser at the end of it. Just a few words in Hebrew. Yoram, אנחנו נתחיל עם הפרזנטציה על הלשכה, ואחר כך נעבור לפרזנטציה של ה-keynote speaker שלנו, מרטין, ונמשיך משם. על די יורם, בבקשה. וואו, איזה פתיחה, מילי. חבל על הזמן. טוב, קודם כל אני באמת שמח ככה להשתתף בעוד מפגש מעניין ומרתק שמילי מארגנת לנו כמובילת מרכז המצוינות של הבלוקצ'יין בלשכה, מרכז מצוינות פעיל, בועט, תוסס עם advisory board שמוביל את הפעילות, ובהחלט יישר כוח גדול על הפעילות שאתם עושים בתחום הזה של הבלוקצ'יין. כמה מילים על הלשכה למי שלא מכיר את הלשכה, ואיך המרכז המצוינות, איך הוא משתלב, מרכז המצוינות הזה, בתוך הפעילות הכללית של הלשכה. אנחנו בעצם ארגון מקצועי, עמותה ציבורית שלא למטרות רווח, שמהווה היום בית מקצועי לקהילת ההייטק הישראלי. יש פה מקצוענים מתחומים שונים, תכף קצת נפרט, ארגונים, חברות, סטארט-אפים, יועצים, אקדמיה, מכללות וכן הלאה, כשבסופו של דבר הלשכה מהווה פלטפורמה לפעילות, למפגשים מקצועיים, לשיתוף ידע, להסמכות מקצועיות, לקידום מקצוענות בתחומים שונים, נטוורקינג ועוד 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 פעילויות. איך אנחנו בעיקרון עושים את זה? ליבת העשייה שלנו זה אותם Center of Excellence, מרכזי המצוינות. יש לנו היום כ-10 מרכזי מצוינות בתחומים שונים, כל תחום מוביל אותו או מובילה אותו יושב ראש שמוביל את המרכז המצוינות עם advisory board לסביבו, ובעצם זו קהילה מקצועית שעוסקת, אתם רואים, במעגל הפנימי בתחומים שונים, וכמו שאתם רואים פה יש נושאים שונים, אם זה כל עולם הפיתוח, אם זה עולם הדאטה, אם זה עולם הסייבר, אם עולם התשתיות, אם זה עולם הבלוקצ'יין שאנחנו נמצאים פה כרגע במרכז, בפעילות של מרכז המצוינות הזה, ועוד ועוד כהנה וכהנה מרכזי מצוינות שפועלים בתוך הלשכה. חוץ מזה יש לנו גם פורומים סגורים, אם זה של מנמרים, אם זה של מנהלי תשתיות וכן הלאה.
זו ליבת העשייה שלנו. מעבר לזה, יש לנו פעילויות נוספות שאנחנו עושים, שהן רוחביות, אם זה מעורבות בקהילה, אם זה, כמו שאמרתי, הסמכות מקצועיות, שטאפים עם האקדמיה. אפשר לראות את כל הדברים, אני לא ארחיב פה, אבל אפשר לראות הכל באתר שלנו בלשכה, באתר הלשכה, ובעצם להתרשם. מבט על, ככה, הלוח האירועים שלנו ל-2021, אתם יכולים לראות, זה מחולק פה לפי מרכזי מצוינות, חלק כמובן כבר בוצע, חלק עוד לפנינו, אם זה של מרכזי המצוינות, אם זה של הפורומים, ואם זה ועידת ישראל לטכנולוגיות המידע אחת לשנה, יש לנו כנס גדול מאוד לכלל הקהילה, שאנחנו עושים אותו בדרך כלל פיזי, בשנה שעברה בעקבות הקורונה, אז היו 3 ימים מקוונים, אני מקווה מאוד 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 שאנחנו בנובמבר נעשה כנס גדול פיזי, זה מה שמתוכנן, אנחנו כבר עומלים עליו, עם מסלולים שונים, תעקבו אחרי העניין, וכמובן תשתתפו, הולך להיות מרתק. קצת מספרים, היום הלשכה מונה מעל 40 אלף חברים כבר, כן, בתחומים השונים, מעל 72 חברות וארגונים, אתם יכולים לראות את שאר המספרים מבחינת כמויות, היקפים, פעילות מאוד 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 ענפה. הצטרפו את הלשכה, מי שרוצה בעצם ליהנות מכל הגודיז האלה, ולהיות שותף לכל הפעילות באופן פסיבי, אם בזה באופן אקטיבי, יכול להצטרף, אם זה במסלול של חברות אישית, אפשר באתר של הלשכה להיכנס ולהירשם ולהיות חבר לשכה, או הארגון כארגון שמצטרף, יש לנו, כמו שציינתי, מעל 72 ארגונים, חברות, שכל הארגון מצטרף, מקבל סט של שירותים, הטבות מקצועיות, וגם העובדים שלו הופכים להיות חברי לשכה. זהו, עד כאן, אז אתם מוזמנים א', להיות שותפים לפעילות הזאת, ומפה אני מחזיר אלייך מילי את השרביט להמשיך ולנהל את המפגש המרתק שהולך להיות. תודה ותהנו. לא שומעים אותך מילי, תפתחי את המיוט. תודה רבה יורם, thank you very much. And now I'm pleased and happy to share the stage with Martin Scheffner. He is a blockchain architect at DataRela. He specialized in SSI. He had a master thesis about DID methods analysis. And he is a system designer and project manager. And I hope he will say a few words about the European Blockchain Association, and we will know you better. The floor is yours, Martin. Thank you very much, Mili. Thank you for the invitation, for being here today. I'm very excited to talk a little bit about the EBA and especially self-sovereign identity to you. I think it's one of the hottest topics in the blockchain space right now, and definitely a lot to talk. Before I start with the topic, Mili, your kind words already mentioned that I'm blockchain architect at DataRela. I think you've said everything that I wanted to say about myself, so I jump right ahead to the European Blockchain Association. The European Blockchain Association is an independent collaboration platform for blockchain-based topics or blockchain-related tools. It's decentralized, semi-autonomous, organized. So we have very independent working groups. For instance, I founded the SSI working group, where it's all about self-sovereign identity and provides value to the community in forms of collaboration projects or just an independent platform to develop something, even with your competitors, for instance. And this working group structure is already pretty successful, as we can see it in the proof of stake working group that we founded 2 years ago. It is, of course, focused on proof of stake, especially highly visited by the proof of stake infrastructure providers that we got on one table and created a position paper about the taxation of proof of stake rewards and anything that is on the infrastructure providers' minds, which is not regulated yet. And yeah, we put that together and shipped it to the European Commission. And I think that's a pretty good example of what the EBA can do.
And if you have an idea about SSI or proof of stake or anything else, feel free to join. Now let's get started with the identity part. As you can see here with those headlines, identity is everywhere and not always in a good sense. So we have seen headlines like this every other day or week in the newspapers where some data silo gets breached and personal data will be published in the darknet. You have identity theft where victims can barely escape from this. Or we have data on the internet that we didn't know it existed and appears on some analytics tools where we don't know what we can do with that. So that's a big problem of today's internet, and self-sovereign identity aims to solve that to a wide degree. Before we start with SSI, a quick breakdown about what is a digital identity. So a digital identity represents an entity like you and me within a digital system or environment. And this can be the blockchain itself, this can be a social network like Facebook, or this can be the entire internet itself. This depends on the assigned information to the identity, which just gives it a context. On the right side, you can see the three levels of a digital identity. It's, for instance, starting with the identity characteristics, like your name, your date of birth, or let's say your address of your public key on a blockchain. You have identity representations, like your ID, and identity interactions, where you can use those representations and how you can use them. I'm pretty sure we've all encountered screens like you see on the left side of the slide, where you can create an account to access an online service, or you can use already existing accounts of yours from, let's say, Google or Apple or Facebook to access those pages. These are called siloed or federated identities. And the problem with these is that you don't own your identity. You can create an account, but all the account information is in the power of those online services. And if you don't comply with their terms and conditions, they may lock your digital identity or maybe even delete it, which is of course fatal, especially with federated identities. Furthermore, those service providers need to ensure that your identity is securely protected from outside attackers or from misuse. And furthermore, it is not very legit, as I can just claim to be a different person than I actually am. And in order to use highly regulated bodies like financial or real estate business online, I need to undergo a know your customer process to identify myself. But more to that later. So what is self-sovereign identity? Self-sovereign identity can be summarized in one sentence. It gives the user full control over its identity and determines how this identity will be used and how identity information will be shared with others. It aims to reduce or completely eliminate the unintended or unwanted disclosure of your personal information, especially with third parties that you don't know. Your identity is managed by blockchain-based key pairs. So you could, for instance, take your Bitcoin public-private key pair and generate an identity from that. And this all should then lead to replace or to act as the missing identity layer of the internet. Now I'm going to show you how. The heart of self-sovereign identity is described as decentralized identifiers. You can see one example here on the left side.
And it is essentially a derivation or a representation of one or more public keys on a blockchain. It always has this a specific schema, but it is very different depending on which blockchain you're using. So here on the left side, you can see the data schema, which is always DID to say that it is the decentralized identifier. You have a DID method, which is essentially saying which blockchain or distributed ledger technology you are using, and then a method specific identifier to distinguish yourself from others inside this blockchain. So the method specific identifier could be, for instance, your address of your blockchain of choice. This brings us to the fact that DIDs are verifiable. They are backed by blockchain-based cryptography. It is permanent. So this DID exists as long as the owner intends it to exist. So you can revoke it if you want. It is resolvable. As you can see, this DID doesn't really tell you much about who's behind the DID or what you can do with it. But you can resolve it to a so-called DID document. And this DID document contains the important information about the identity behind it, primarily the used public keys and service endpoints, like a link where you can get in contact with this DID. And last but not least, it is secure as it's decentralized and not stored on any centralized server besides the blockchain, which in itself is decentralized. Pretty much 5 years ago, Christopher Allen, the creator of the SSL and TLS protocol, published an article called The Path to Self-Sovereign Identity. And in there, he stated the 10 principles of self-sovereign identity, which pretty much summarize all the topic very well. I don't want to go into every aspect here, but I want to emphasize some of it. Like the first part, existence. So a DID has to have some sort of thing behind it. This can be a person, this can be a car, this can be an IoT device, but there has to be something behind it. With control and access, it has meant that someone has to control this DID, so have power over the private keys and use that these private keys also to access all this identity management. And then in the second line, portability and interoperability are very important, so that you can take your identity, for example, to your second smartphone or to your laptop. And interoperability means that the same principles of interaction should be the same on every service. It is also important that you have to give consent every time you are interacting with some online service or another entity, where you can decide which data you share and also for how long. And the last thing I want to emphasize is the minimization aspect, where you just disclose as much information as the online service requires to perform its job. An example could be that you don't want to disclose your entire date of birth, but rather that you are, you know, over the age of 18, for example, to open a bank account. Now we come back to the KYC problematic. Nowadays, when you want to get identified and verified online, at least in Germany, you have to have a lot of patience, where you have to identify yourself over so-called video identification, or even worse, you have to manually upload some of your documents and send them to the respective service, where you don't know how long they keep it or what they do with it. On top of that, it's like super easy to fake and error prone on your side and also on the verifier side. So that's very annoying, and but SSI has a solution for that, which is called a verifiable credential.
you can see the basic architecture on the left side. It's quite simple, actually. It has some metadata, for example, who is the issuer of this credential and to whom, or let's say a timestamp of when it was issued, and then the claims. For example, Millie could hand me out a credential that I have held this presentation here. I can present you or issue you a credential that you listen to my presentation here. So you can put pretty much everything into a claim. The third part is then the cryptographic proofs or signatures, mostly from the issuer, which makes it easier for a third party to verify this credential. The very cool thing about this is that you can request access to credentials of your users, so to say, on demand. So you don't have to store these informations on your side, but every time your user is using your service, you just request this credential and get the data, so to say, every time, like for new, which relieves you from the need to securely store all those data and protect them from outside access. So you're here very decentralized and not centralized, which makes a lot of things easier. Now I want to come to the slide where I already mentioned a lot of it. So the user has control over this credential. You get it from your issuer, store it on your client's device, and then can share it with anybody that requests it. You can, as a verifier, you can automatically verify those data. You can check the signature from the issuer. You can completely automated verify the claims that are being presented to you, which makes it a lot easier and takes away a lot of work off your shoulders. Then on the left bottom side is that everybody can issue those credentials. As I mentioned, that comes the legitimacy of such a credential then comes down to the trust of the verifier to the issuer. If you present your credential that I issued to someone else, the legitimacy of this credential is then up whether the verifier trusts me or not. This sounds more complicated than it actually is. In real life, this would, for example, look like if your ID printer agency published their DID on their website and on the blockchain, you can automatically verify that and convince yourself that this is true. And as I said earlier, as a verifier, you don't have to store much data about your users. Here you can see admittedly very simplified process of how this looks like. So on the left side, you can see the issuer that issues some credential to the identity owner. The identity owner stores this in his wallet or her wallet and presents this credential then to a verifier once this is requested. The verifier receives this credential and looks up the public DID from the issuer, which was broadcasted on the blockchain, and therefore can automatically verify that this this credential is valid. And now you may wonder, hey, that's very little blockchain into this blockchain-enabled identity. And you're right, it's like super little that takes place here, but it still plays an important role, a minor but important role, as nobody stops you from creating identities on the blockchain. There's no one that says, hey, you can only create one identity. In fact, you can create as many identities as you want. For example, one for some financial stuff, one for online services of your choice, and that's really up to you. And nobody can stop you from using your DIDs.
And the next point is that you can store your DIDs on Ledger so that third-party verifiers can verify the signature from the issuer. This only relates to entities that actually issue credentials. So if you only receive those and present it to others, there's no need to store these on the Ledger. And as an issuer, you also have the possibility to store revocation registries. So in case credentials that you issued are not longer valid anymore, you can publish this for everybody visible on the Ledger so that verifiers can check whether a presented credential is valid or not. The most important part here is that the communication actually happens completely off Ledger. So you can issue a credential over HTTP, or you can do it via Bluetooth. That's all possible. Here I want to show you about what's currently going on in the SSI community. On the left side, you can see the Decentralized Identity Foundation and the World Wide Web Consortium. They are playing major roles in the SSI community. For example, the World Wide Web Consortium defines public standards like the decentralized identifier and the verifiable credential that I showed you before, whereas the DIF makes it more usable, for instance, by providing the universal resolver that automatically gives you the public keys and the endpoints of other DIDs in order to establish a connection with them. And then there's in Germany also the ID Union Consortium, which tries to make SSI more usable, also with legally enabled identities. And that's a very cool project that just started and where I'm also taking place. On the right side, you can see some technologies. You maybe have heard of Hyperledger Indy before. That's a blockchain-based blockchain that is especially made for identity management and is used, for instance, by the Sovereign Network or also by ID Union's network. Then you have the Identity Overlay Network, which is maintained by Microsoft, which builds this identity solution as a second level protocol on the Bitcoin blockchain using Citree. And on the right side, you can see Doc, which is also an upcoming solution provider for SSI solutions that has an SDK where you can implement your own solution. And up to date, there are almost 100 officially registered DID methods. So more or less 100 blockchains where you can derive your self-serving identity from. Currently there's like a lot going on, far more than I can tell within this presentation here, but two things I wanted to pick out. The first one is the legally enabled self-sovereign identity. To this point, there are no real governmental institutions onboarded. The European Union is doing a little bit about this. They have an EIDAS framework and a bridge where you can create SSI artifacts from it, but it's far from being complete. So you only have those trustless identities. But with the legally enabled self-sovereign identities, you give governmental legitimacy to this blockchain network and also open the gates for a lot of regulated use cases on blockchain. And the second part is identity guardianship and delegation. So imagine you want to open a bank account for your kid over the internet. You can use, as your father or mother, you can use her identity in your name to open this bank account. So it comes a lot down to a remote key management and stuff like this. And for my last slide, I want to summarize the maturity of SSI real quickly.
as I've showed you, the basic technology exists with decentralized identifiers and verifiable credentials, but there's more going on in terms of development. For instance, we are very close of finishing the development of the second communication protocol, which is also under the umbrella of the Decentralized Identity Foundation. And interoperability is also a topic so that you can talk with more different DIDs. And there are many pilot projects going on that, for example, try to get DIDs on machines or on data. However, as I mentioned, governmental institutions are not yet integrated. They are, however, working on that. The German agency that is responsible for identity management, for instance, is taking place in the ID Union Consortium. And so to say, we want to solve the chicken and the egg problem here of who's using SSI first. However, SSI, like blockchain itself, is still in its infancy. So there are a lot of isolated solutions right now. And one big problem that is yet not completely solved is backup and recovery and in general key management. Because the keys are entirely up to the users, there's no support you can call in case you lose your private key, which is of course a big risk for many, many internet users. And I think every one of us already clicked on password reset once in their life. So I think we can relate how important this topic is. Yeah, and that's it from my side so far. Thank you very much for your attention. I hope you can take something away from this presentation and have a feeling of what SSI is. And feel free to ask anything. Feel free to join the European Blockchain Association or send me an email later. Thank you very much. Thank you very much, Martin. It is a lot to perceive, and you answer some of my question, but I would like you to elaborate maybe a little bit about what would be the motivation of government to join this kind of solution. And if you could refer to the biometric component in the SSI, I always, dealing with that, and I'm not sure what the role and what their position should be in the SSI. Yeah, very good questions. The first one, the governmental support. It's always the question, how do we tackle this topic? Do we tackle that from bottom up or from top to bottom? And top to bottom would be the governmental approach. And this brings for governmental institutions a lot of benefits. You could, for instance, I don't know how it is in Israel, but in Germany, registering at a new location, if you move to a new place, requires you to physically go into your municipal office and declare that, or all those governmental services that you offer for your citizens could theoretically be done online, as you have this governmental derived verifiable credential that you then can share with others. You can, for instance, do your taxes online. You can use your credential to authenticate. Doing that, and it's also cross-borderal, so not only within one country or one city. You can do this even in entire Europe or worldwide. That's why we have standards, and that I think takes down a lot of barriers that are existing nowadays. I hope that was enough. If not, feel free to interrupt me. I wonder, do you think it will decrease some of the budget allocated for privacy protection, cybersecurity protection, servers? I don't know, maybe budget on the financial side or some other
jurisdiction issues or law issues when they have breaches and the information is breached. Yeah. Yes, I definitely believe that this will cut down a lot of the costs that we currently have. And I hope very much that they will increase budget for solutions like this, because there's still a lot left to be done and a lot to research and to investigate. Maybe even problems we don't even know of today. But the costs for, like, let's say some random internet online service where you can, I know, order cups or something like that, where you need to create an account nowadays, which results in a lot of infrastructure that they need to host on their side. I can see that totally vanishing, and like cutting down to the bare minimum. One thing that is also very important for the adoption is the integration of cryptocurrencies to it, so that you can, with your self-sovereign identity, perform crypto transactions, which is currently not really entangled with each other. I mean, you can do it together, but at least I haven't seen a wallet yet where you can pay and store your credentials in it. But this would be the government motivation or the person, the personal citizen, or I would say both. It won't be government motivation. I would say both, and in the same respect, I think both parties benefit on it. On both sides, like the user has to undergo much less effort to identify themselves on the internet and to keep the personal information safe from unwanted access. And for governmental support, this would just bring more use cases and make things a lot easier on the internet. Yeah, could you say a word about the biometrics? Yes, the biometrics are not that of a big topic in SSI, because biometrics are used for authentication, or mainly used for authentication of your phone and your wallet itself, rather than deriving a key from it So it's only the second layer of authentication, or the first one? Let's see it like this. You can use biometrics, for instance, as an entropy to create a public key or a public private key for yourself. That's possible. But the problem with biometrics is they are different on every device. Like if you have a fingerprint and you derive a hash from this fingerprint, like only the slightest position different, even like if your finger has grown a little bit or you cut yourself, this won't result in the same value. So you can't really replicate that. And there's always this threshold that is necessary, or that gives you a little bit of tolerance of authenticate yourself. But this doesn't work with private keys. The range is just too different. So that's why biometrics is mainly used to unlock your wallet, maybe then to confirm the signing of a credential, or to confirm the sending of personal information to others. But the authentication itself is backed on the cryptocurrency on the cryptography level. And biometrics more than, as you said, on the second level. I understand. Okay, great. So if anyone else has a question for Martin? Can I? Yeah, Nili, Vavakasha, please. I have actually two questions. Well, let's see if I can phrase it correctly. One of them deal with privacy, because everything resolved to your
did, then all your different interaction with different network, everything is resolved to the same deed that is public, and thus all your activities are connected to the same identity, which sometimes you don't want to reveal. I don't want my Facebook identity for necessarily be associated with my civil identity. So there must be ways to separate the different usage of it, assuming I think that most of the social network will end up using identities as well. This is one question. And the other side of maybe the same question is the ability to create multiple identities, again, for same server, because I can create endless deeds and I can create as many identities as I want, what prevent me to create as many identities as I want toward a single server? Yeah, I really like those questions because it's a fundamental requirement that you don't have correlation of your identity connections with others. So in fact, as a regular holder of a wallet, you always create a new DIDs for every connection that you have. Just to avoid correlation, that nobody knows that your DID that you use for your Facebook account is used somewhere else. That was weirdly said. So that you can be sure that your DID that you use for your Facebook account is not the same as any other connection that you have, and therefore the correlation on the credential holder or the holder side of this interaction is always private. However, it comes down of which role you are playing. If you are issuing credentials, it is not good if you have a new DID for every connection that you have, because in the end that just hinders your verifiers from checking your credential. What you can do is put them on the ledger every time that you create a new credential, but I don't see that being very a very tangible option, especially in respect to transaction fees. So, in short, if you're an issuer of DIDs, you better have one DID that everybody knows and everybody trusts. If you're a holder and receive credentials, it's the best and also the common way to create so-called pairwise pseudonymous identifiers for that in the form of a DID for each connection. And there are different DID methods for it. One that is especially suited for this is the so-called DID peer method, where for every interaction you create a key pair only on your client device without the need of a blockchain beneath it. Thank you, Martin. I would like to forward a question from the audience. Erez Dasa is asking, what happened if I forgot my private key to the DID? I can't recover it like I do when I forgot my Facebook password. Yes, checkpot. That's one thing that is currently still yet unsolved. So as I said in the presentation, if you lose your private key, you lose your ID. And if you don't have any backups from this, then there is no way to recover this yet. There are solutions upcoming, but the problem is that you need to find a recovery mechanism, a backup and recovery mechanism, where in the best case, you don't store the files by yourself. That is completely device independent so that you can recover it from anywhere, anytime. But at the same time, only you can do this. So there is this
trade-off and combination of entirely knowledge-based recovery mechanism, like let's say security questions, which almost work or which don't work very well, or you have like hardware that lets you recover it, but then you need the hardware. What if you lose the tool? So yeah, that is yet an unsolved problem. I can say that I'm working on that personally. It is a good question to my presumed question about the challenges. We still have a lot of challenges. Ereza has another question. Maybe you could relate to it through the Q&A when we turn into the next presentation. I thank you very much, Martin. And if you have time and patience, maybe to stay with us to the Q&A at the end, it will be great. And if you're in a hurry, we will understand. So thank you very much. Thank you very much for having me. And we need the presentation. Thank you very much. And I'll turn, Martin, in your permission, I'll turn to Hebrew. And אני אשמח להכיר לכם את המרצה הבא, את האקספרט הבא שלנו, מר איציק צלף, ראש הסייבר הלאומי במייקרוסופט. הוא יציג את פתרונות הזהות המבוזרת ואת פרויקט ID 2020. אני רואה את איציק, אבל... היי, אלון. אתה פה? כן, כן. אני משום אמור לי שאני יכול לפתוח את הוידאו, כן. אתה לא יכול לפתוח את הוידאו? או, הנה, here you are. נהדר, מצוין. יופי, איציק, אז גם תספר לנו כמה מילים על עצמך, וגם תיקח אותנו לפרזנטציה, בבקשה. אז נעים מאוד לכולם, שמי איציק צלף, אני National Security Officer במייקרוסופט. התפקיד שלי בעיקרון הוא לקשר את מייקרוסופט לקהילה המקומית בישראל. מייקרוסופט עושה המון דברים בעולמות הסקיוריטי. הרבה מאוד מהדברים התעשייה לא מכירה, כי זה באמת דברים שמייקרוסופט כפרקטיקה של ספק בינלאומי גדול עושה. והמטרה היא באמת לחזק את הקשר עם גופי המדינה, הממשלה, הצבא, לקוחות אסטרטגיים בעולמות האלה. היום באמת אני אדבר איתכם על פתרון מאוד מעניין מהכיוון שלנו, מאוד מעניין כי בעצם התהליך שבו הוא נוצר הוא יחסית לא מהמיינסטרים הטיפוסי המייקרוסופטי שבו מחליטים לבנות מוצר וישר הוא נכנס לבסיצור, אלא דווקא פתרון שהגיע מעולמות הפרויקטים. מייקרוסופט כספק, כוונו של פלטפורמה, בדרך כלל לא עושה פרויקטים, אלא מסתמך בעצם על האקוסיסטם שלו, אינטגרטורים ושותפים. לפעמים אנחנו גם עושים פרויקטים בעצמנו, כמו מה שאני אומר להציג לכם כרגע, שאנחנו עושים פרויקט בדרך כלל, המתודולוגיה שאנחנו משתמשים בה, מתודולוגיה של ניהול מוצר, אנחנו ממש כאילו בונים מוצר שהוא טיילור-מייד ללקוח, מה שבהחלט אחר כך מאפשר לנו לשכפל אותו לעוד לקוחות, ובמידה ואנחנו רואים שזה משהו שהוא באמת מעניין מאוד את התעשייה, ויש business justification, להפוך אותו למוצר, אז הוא גם הופך בסופו של דבר למוצר, וזה באמת ה-verified credentials שאני הולך להציג לכם היום, אז בואו אני אשתף איתכם את הפרויקט. איציק, רק תתקרב למיקרופון, כי אני רואה מיקרופונים במייקרוסופט, לא משהו. אוקיי. שנוכל לשמוע אותך היטב. אוקיי. שומעים טוב? כן, אבל you're not on the full screen. מה אתם רואים? את הפאורפוינט? כן, מחולק. את הסלייד הבא. אני רואה למטה, יש אייקון של full screen. מצד שמאל, מתחת לוידאו. עוד אחד ימינה לדעתי, לא? אוקיי, עכשיו? עכשיו מעולה. מעולה, אוקיי. אז באמת, איך באמת קשור פלטפורמה של בלוקצ'יין, לאידנטיטי ולמייקרוסופט?
אז באמת הגיעה באמת בקשה לא מלקוח אחד אלא מספר לקוחות ממשלתיים, אני יכול להגיד, בעצם לבנייה של Citizen Digital Identity Hub. מה זה בעצם Identity Hub? דמיינו לכם שירות ממשלתי שמנהל identities עבור האזרחים שלו, ובעצם עם ה-identities האלה אני כאזרח יכול לצרוך שירותים לאו דווקא מעולמות... ממש אחרי הקיר שמולך. סליחה? אוקיי. ואני אוכל להשתמש ב-identity הזה לאו דווקא כדי לצרוך שירותים מהממשלה או מהרשות, אלא גם מגורמים אחרים. דמיינו לכם שאני יכול ללכת לבנק ולהזדהות באתר של הבנק עם ה-identity שקיבלתי מול הממשלה או מול אותו גוף governance שאני עובד איתו. אני אהבתי את השאלה של נילי בסשן הקודם, איך אני בעצם מפריד בין ה-identity שלי בכלל למול עצם זה שהזהות היא מקושרת לאיזשהו משהו ממשלתי, כי באמת זה אחד האתגרים שאנחנו נתקלים עליהם היום בעולם, כי בסוף אנחנו הרבה מאוד מדינות, הרבה מאוד ממשלות, הרבה מאוד גופים באמת רוצים לעשות את ההפרדה הזאת. זאת אומרת, אני רוצה לאפשר מצד אחד ללקוח שלי או לאזרח שלי להשתמש באידנטיטי הפרטי שלו לצורך העניין, ג'ימייל, פייסבוק וכו, אבל מצד שני אני גם רוצה לעשות אימות, לאמת אותו כדי לדעת שזה בעצם הוא. זאת אומרת, מצד אחד לאמת שאיציק שטרודל gmail.com זה אכן איציק, מצד שני לאפשר לו להשתמש ב... זהות הזאת לדברים אחרים, זאת אומרת, לעשות פה איזשהו, לסגור פה משהו, מעגל ממש שלם, אז זה בגדול ה-identity hub שלנו, שהוא בעצם כולל מצד אחד הניהול של הזהויות, מצד שני את כל התהליך של איך אני מזהה את הלקוח, ואני לא אכנס לזה כי זה פחות קשור לדיון של היום, החלק שזה קשור לארגון שלהם, כי זה בעצם, בהתחלה היה מבוסס על פדריישן. זאת אומרת, היום שאנחנו רוצים לעשות כאלה דברים, רוב העולם בעצם עובד על פדריישן, שאני נכנס היום לאתר קניות, אז אני לא מזדהה מול אתר הקניות, נכון, אני לא בונה פרופיל חדש, היום אני אתר קניות, אני לא רוצה להסתבך עם כל הנושא הזה של אידנטיטי, לנהל סיסמאות, לנהל אותנטיקציה, זה מאוד, גם עם סיכון גדול וגם מורכב, אני חושב שהיוזר כבר יבוא, עם ה-identity שלו, ולכן רוב המיינסטרים היום בעולם משתמש בעולמות של פדריישן, ובהתחלה בעצם הפתרון שלנו היה מבוסס על פדריישן, על Azure AD B2C, שיודע לעשות פדריישן, עוד פעם עם כל ה-identity providers הנפוצים היום בעולם. נושא של פדריישן, נכון שהוא המיינסטרים, ונכון שהוא בעצם... משמעותי בעולם, אבל עדיין הוא מכיל בתוכו המון המון אתגרים. אנחנו רואים ש-92% מהארגונים בסקר שעשינו, לדוגמה בארצות הברית, בארגונים גדולים, אז משתמשים במנגנונים של פדריישן, לאונבורדינג של עובדים, אפילו עם אידנטיטי פרטי, תאמינו לכם, עם כניסה של סאב-קונטרקטורים, לקוחות, גישה ממש למערכות, כל מיני שירותים של סלף-סרוויס, אבל עדיין האזורים האלה של הפדריישן, יש בהם המון המון אזורים שאנחנו רוצים, שאנחנו מגלים כנקודות חולשה, אפילו בוטלנקס. כל עולם הפדריישן מכיל המון המון פגיעות, ולכן כל נושא גניבת הזהויות דורש התייחסות מאוד מאוד רצינית. הנושא של אימות הזהות, אני צריך ליצור פה ממש relying parties וטרסטים, בין הארגונים שביניהם אני עושה federations. יש לי המון המון בעיות רגולטוריות, כי אם למשל אני לא מעוניין לחשוף פרטים אישיים של ההזדהות שלי, אבל עצם הפרוטוקול של הפדריישן דורש ממני להעביר קליימס כמו תעודת זהות, ויש המון המון אתגרים שהעולם הזה בעצם מביא לנו, ואנחנו בתוך מייקרוסופט בעצם חשבנו איזה בעצם פתרון התעשייה היום יודעת לתת לי מענה, כדי באמת לגשר על כל האתגרים האלה שאנחנו רואים מצד אחד אתגרים שבאמת הבטחתיים וכו', ומצד שני גם שגרמו לפלטפורמה להיות מאוד פתוחה, ובעצם לנתק את התלות בין הגורמים השונים במערכת הזאת של ההזדהות, זאת אומרת, ממצב של פדריישן למצב של דיסטריביוטד אמיתי, ובאמת פה, באמת כל עולם הבלוקצ'יין שהתעורר בשנים האחרונות, מאוד מאוד עניין אותנו, איך באמת אני יכול להשתמש
באיזשהו ledger או distributed ledger, כדי באמת להתחיל ולנהל פה זהויות שמצד אחד, אני עושה ממש פיצול בין הגורם שעושה לי את כל האימות והבנייה של ה-identity שלי, ומצד שני כל מי שיוכל להשתמש בה. שבעצם הכוונה היא דמיינו לכם, שאם היום אני מנהל יוזרים, אז יש לי באמת דאטאבייס, וה-identity שלי בעצם נמצא בתוך הדאטאבייס, ואני צריך להגן עליו וכו', דמיינו לכם שיש גוף, שבעצם עושה לי אימות, הוא יודע מי אני, בעצם מאמת אותי עם תעודת זהות, תמונה, או אולי אני הולך לסניף בנק ועושה אימות אישי. האידנטיטי שלי לא נוצר אמנם אצל אותו אישיואר, אבל הוא לא יושב באישיואר הזה, הוא בעצם יושב אצלי בתוך ארנק דיגיטלי, בטלפון שלי, כמו שאתם מכירים, אפל פיי לצורך העניין היום. ועם האידנטיטי שהוא נמצא אצלי בעצם בתוך הטלפון, ולא נמצא בשום מקום אחר, אני יכול ללכת למקומות אחרים ובעצם להשתמש פה. ואז למעשה כשלמשל אני ניגש לחברה סלולרית ורוצה לצורך עליי לפתוח שם מנוי או אפילו להזדהות בפני חנות אלקטרונית באינטרנט, אני בעצם משתמש בזהות שנמצאת אצלי בתוך הארנק הזהויות שלי, אני גם יודע איזה נתונים אני רוצה לחשוף בפני אותו גורם, זאת אומרת אם מישהו רוצה שאני אזדהה בפניו, כל עוד בעצם אני מתבסס על איזשהו distributed ledger, תחשוב, אני בעצם לא צריך להזדהות עם הפרטים שדרכם עשו לי את האימות. וזה בעצם היה הרעיון מאחורי ה-verified credentials, שבעצם אנחנו רוצים להשתמש ב-decentralized identity כדי בעצם ליצור את ה-trust הזה, במקום ה-relying party באזורים של ה-federation, אלא ממש ליצור איזושהי אי-תלות בין הגוף שבעצם עושה לי או מייצר לי את הזהות, לבין הגוף שאני אמור לאמת אותו מולה. זאת אומרת, כל נושא ה-username עם סיסמאות, multi-factor authentication וכו', אני בעצם רוצה לנתק גם את כל הרישום, ובסוף להיות מסוגל להחזיק ארנק עם זהויות, ובעצם להשתמש בהם בצורה שהיא לגמרי טרנספרנט, לגמרי בכלל בשליטה של מי שרוצה להזדהות, ולא בארגון שמייצר את ההזדהות. אז זה בעצם היה רעיון המייקרוסופטי, שבעצם לקחת את כל העולם הזה ובעצם להשתמש בבלוקצ'יין כדי לתת פתרון לאתגרים שהפדרשן נותן לנו. בגדול, עוד פעם, הפרויקט הזה שבאמת עבר בכמה גופים ממשלתיים נכנס כבר לתוך מייקרוסופט כמוצר, בתוך Azure Active Directory, תכף נדבר על כמה מילים, אבל בגדול הקונספט אומר שאם אני כרגע, יש לי אישיואר, שבעצם מולו אני מייצר את הפרופיל שלי, דמיינו לכם בנק, נכנסתי לבנק, אני מזדהה, הפקיד, אני רוצה לפתוח חשבון, לוקחים מני תעודת זהות, ממש מאמתים אותי בצורה מספיק חזקה, ומייצרים לי בעצם זהות, שהזהות הזאת יושבת אצלי בתוך הארנק הדיגיטלי, בתוך הטלפון. מצד שני, יש לי ארגון אחר שאני עכשיו רוצה לעבור תהליך הזדהות מולו. אוקיי, אני, עצם זה שאני אוכל בעצם להשתמש בזהות שניתנה לי, ככיוון שכולם בעצם רוכבים על אותה פלטפורמה, או נמצאים באותו distributed, אותו קונסורציום לצורך העניין, אני בעצם יוכל לקחת את הזהות שנוצרה לי מתוך הארנק הדיגיטלי, ולהזדהות איתה מול אותו גורם, כאשר עוד פעם, הזהות לא יושבת בארגון שהנפיק לי אותה, אלא ממש יושבת אצלי, בארנק הזהויות שלי. כשאני עושה verify, כן, בעצם כל הפעולה הזאת היא בעצם פעולה של verify, אין לי את כל הטרסטים, או את האונליין connectivity, או להחזיק טרסטים, relying parties וכו', ברגע שאני עובר לביצוע של verify, אני בעצם עושה את הפעולה מאוד מאוד מהירה, מאוד מאוד בלתי תלויה בגורמים אחרים, אני נותן חופש פעולה כמעט מלא לבעל הזהות, לנהל אותה, להחליט מה הוא רוצה לשתף, איך הוא רוצה להזדהות, או מול מי בכלל הזהות שלו עוברת. סך הכל פתרון שפותר המון המון בעיות, בייחוד בעולמות הפרייבסי וכו' שיש לנו היום. איך זה נראה ככה ממש, ממש בגדול? אז הפלטפורמה שלנו בעצם מחולקת, קודם כל לצד הבקאנד. הצד הבקאנד שלנו הוא לגמרי היום Azure Active Directory. Azure Active Directory זה בעצם הריפוזיטורי לניהול הזהויות המייקרוסופטי. יש Azure Active Directory שהוא מיועד לארגון עצמו. יש B2C שהוא עולמות ה-Federation וה-Consumers. ויש לנו את Azure AD Verified Credentials, שזה בעצם הסולושן שיודע לקחת בעצם
דמיינו לכם שאתם מקבלים פלטפורמה, איזה סרוויס אותם, אחד האתגרים הגדולים בעולם הזה בלוקשיין, זה בכלל להרים את הפלטפורמה, איזה פריימוורק אני משתמש, באיזה IP וכו', ובעצם פה אתם מקבלים ממש את כל הפלטפורמה, איזה סרוויס, ואני סך הכל צריך להחליט מי הגורמים הנוספים אצלי בתוך הקונסורציום, שאני בעצם מתחיל לבנות איתם את ניהול הזהויות. זאת אומרת, הבקאנד הוא לגמרי Azure AD, זה מגיע לגמרי עם SDK ו-API לכל היישומים שאני צריך, וגם מגיע עם אפליקציה שזה בעצם המייקרוסופט אותנטיקייטור, שבעצם היא כרגע היום הארנק הדיגיטלי שלי, שאני ממש out of the box מקבל ארנק דיגיטלי, שאני יכול בעצם לשמור בפנים את הזהויות, גם לעשות את ה-Verify, גם מבחינת טרנספרנסי, אני רואה על כל זהות שלי איזה מטה-דאטה נשמר, ומול מי אני רוצה בכלל לאמת אותו, ומה אני מוכן גם לשתף. זה ככה בגדול הפתרון שלנו. הפתרון בעצם מבוסס על Decentralized Identity Framework, תקן תעשייתי פתוח, אני לא יודע אם דיברתם עליו היום כן או לא. למטה, הפריימוורק שאנחנו משתמשים בה, משתמשים בפתרון הזה, שזה בעצם איון, זה בעצם ה-decentralized ledger שאנחנו משתמשים מתחת לקרביים של המערכת. עוד פעם, זה פחות חשוף ללקוח, כי בעצם הלקוח מקבל פלטפורמה שהיא כבר מבושלת, סגורה, עם APIs ו-SDK, לעשות הרחבות וכו', אבל אנחנו חוסכים בעצם מהלקוח את ההתעסקות במורכבות של לנהל, וגם להגן בסופו של דבר על נוד כזה. מבחינת החוויה של המשתמש, אז יש שאותם תהליך אונבורדינג שלם שאפשר לקסטם אותו, איך אני מזהה באמת מי זה את התהליך ההתחלתי, את האונבורדינג, כן? מי אתה להעלות תמונות, להעלות צילומים של תעודת זהות, או כל מסמכים אחרים שיעמקו בעצם את הלקוח, אינטגרציה מלאה לאפליקיישן, זאת אומרת אם אני מפתח היום אפליקציה, אז בסופו של דבר גם השירות יודע לעטוף אותו בפרוטוקולים הזדהותיים, מסחריים כמו OpenID Connect, שבעצם, תחשבו, אני מפתח אפליקציה, ומצד שני יש לי IP מסחרי מלא, ולפעמים אפילו אני לא צריך לעשות אף שינוי באפליקציה, בזכות זה שאני משתמש בסטנדרטים מסחריים ידועים. כל תהליך הריקוברי, ששאלתם גם את המרצה הקודם, איך זה קורה, אז גם הוא נמצא בתוך הפלטפורמה, החלפתי טלפון, אני רוצה לעשות ריבוק לזהות שלי, וכו', אז יש... כל התהליך הזה בעצם מטופל, אני בעצם, תחשבו, חוסך את כל התהליך הזה של, אוקיי, הלקוח שלי שכח סיסמה, למי הוא מתקשר, אני מחזיק הלפדסק, לא מחזיק הלפדסק, אז הכל בעצם מטופל. מעל הפלטפורמה יש לנו המון המון פרטנרים, שבעצם מוסיפים שכבות של user experience, זאת אומרת, אם אני לא רוצה היום להזדהות רק עם multi-factor authentication, user, סיסמה, אימייל וכו', יש המון המון שותפים שבעצם רוכבים מעל הפלטפורמה הזאת, ויודעים לתת לי פתרונות שונים להזדהות ולאימות, כי יכול להיות שאם אני גוף ממשלתי או בנק, אני ארצה חוזקות שונות של תהליך אונבורדינג, ובהחלט להשתמש במוצרים צד ג' שיודעים לתקשר ולשבת מעל הפלטפורמות. כמה סיפורי לקוח שעשינו איתם לאחרונה, אז יש לנו את קיו יוניברסיטי ביפן, 30,000 סטודנטים פלוס 300,000, בוגרי אוניברסיטה שבעצם יכולים להשתמש בדיסטריביוטד אידנטיטי עבור האוניברסיטה ועבור ספקים שונים, ספקי שירות שונים בעולם החינוך עבור אותה אוניברסיטה. יש את ה-National Head Service ב-UK, שבעצם מנהל למעלה מ-200,000 זהויות שונות של עובדי רפואה בגופים שונים וגופים נלווים תחת הפלטפורמה הזאת. יש לנו את Government of Flanders, שזה בעצם מחוז בבלגיה, שמנהל למעלה מ-2 מיליון זהויות עבור התושבים ועבור שלל הגורמים והספקים באותו מחוז, זאת אומרת, עם אותו אידנטיטי אני יכול מצד אחד גם לצרוך שירותים, לשלם מיסים, כנסות וכו', מצד שני גם ללכת לבנק ולהזדהות מול גופי תקשורת, מול ספקים מקומיים וכו'. וזהו. זה הפדר, ה-Distributed Identity במייקרוסופט, המוצר עוד פעם הוא כרגע ב-Public Preview, Public Preview זה אומר שהוא כבר פתוח וחשוף ללקוחות,
ויש גם מבחינת טיימליין, הוא אמור להגיע למצב של GA, GA זה משהו פרודקשן מלא, אז אתם מוזמנים כמובן גם להיכנס, גם לקרוא וגם אפילו לנסות את הפלטפורמה. מעולה, מעולה. תודה רבה, איציק. אתה יכול להגיד איזה מילה לקשר בין המוצר הזה ל-ID 2020, אם בכלל? אז כן, זה אבולוציה. ID 2020 היה באמת במוד של פרויקט, שלאט לאט הפך להיות בשל לרמה כזאת שהבנו שכנראה זה משהו שהוא צריך להיות גם מוצר, כדי עוד פעם שהלקוחות יוכלו ליהנות לגמרי מאקוסיסטם גדול ורחב, וזה מה שנמצא, מה שיקרא היום ה-Verified Credentials ב-Azure DB. אוקיי, ואתה יכול, אתה יכול להשכיל אותנו קצת בעניין של האופרביליות? אם מחר יהיה למישהו אחר פתרונות, זה ידבר אחד עם השני, זה יתחבר? כן, אז כמו שהראיתי, אנחנו... יש שני דרכים להתחבר לפלטפורמה. מצד אחד, ונדורים שמספקים פתרונות מעל הלג'ר, כמו אותה רשימה שהראיתי קודם. לגמרי מייקרוסופט מסתמכת על האקוסיסטם שלה, ואנחנו לגמרי בונים פלטפורמות כדי ש-ISVs נוספים יוכלו לפתח מעל. וגם הלג'ר בעצמו בנוי מעל איון, זאת אומרת, אם מישהו רוצה להחזיק נוד בעצמו ולתפעל אותו, את האינפרסטרקצ'ר שלו, ולא לקבל אותו כפלטפורם איזה סרוויס, אז בהחלט גם זה אפשרי. הבנתי. מצוין, יופי, אנחנו רואים את העתיד ממש מתקרב אלינו. אני ממש מודה לך, איציק. שאלה? בבקשה. לאיזה אינפורמציה יש למייקרוסופט גישה, מכל שלל האינפורמציות פה שנתת לנו, איך אנחנו מבטאים שאין להם, הם אמורים בעצם שלא יהיה להם גישה לכלום, אלא נכון. אם כן, מה זה ההאב הזה בדיוק, זה לא מספיק ברור. נכון, אז כמובן שמה שהצגתי לכם יושב על פלטפורמת הענן שלנו, והענן שלנו נמצא ב-64 מדינות היום, למעלה מ-64 ריג'נים, בישראל יגיע גם תחילת שנה הבאה, כאשר כל הענן כחולו, כישות אחת, עומד ברשימה מאוד ארוכה של סטנדרטים, ביניהם GDPR, שבא בעצם לשמור על הפרטיות של הלקוחות, ואת מתארת לעצמך שלקוח בגרמניה, שווייץ, מדינות שהן מאוד פונדמנטליסטיות ברמת הפרטיות, מרגישות בנוח להשתמש בפלטפורמה, כי באמת כל מה שקשור בקסטומר דאטה, מבחינתנו זה דגל אדום, זה אזורים שאנחנו לא נכנסים, לא מסתכלים, וגם האופן שבו... זה יושב אצלכם, זאת אומרת, כשאני העליתי את האינפורמציה שראיתי שם, של הקרדיט קארד, זה יושב אצלכם, זה לא יושב... זה יושב... אז אתם ממש... יש אצלכם את כל האינפורמציה. לא, זהו, הרעיון בדיסטריביוטד אידנטיטי, שהזהות שלך תשב אצלך בארנק הדיגיטלי, בטלפון או במחשב, ולא תשב אצלי. אבל אם אנחנו מדברים על דברים שהם טיפה יותר enterprise oriented, ואני כן רוצה להחזיק איזשהו ריפוזיטורי ופרופילים, אז בהחלט זה יושב אצלי, אבל עוד פעם... למה שתרצה להחזיק את זה חוץ מזה שזה יהיה בשליטה של החברה? אין סיבה ממשית להחזיק את זה חוץ מזה שזה נותן שליטה לחברה. נכון, אבל אני אומר בסנריום שהם טיפה יותר אקסטרים ברמות enterprise, בנק, כוחו ש... שמלבד הזהות שלך גם רוצה לשמור עלייך עוד נתונים, כמו החשבון שלך, האזור הזה בהחלט יושב על אזור ענני, שהוא מבחינתנו customer data, ואנחנו מחויבים אליו בכל התקנים האפשריים היום, אם זה בנקים, אז PCI או HIPAA בבריאות, או GDPR באופן כללי. הנושא של פרטיות, בייחוד במייקרוסופט, זה... הוא כמעט הטופ פריוריטי, אנחנו לא מתפרנסים מלהסתכל על דאטה של לקוחות, או לעשות לו קרולינג, או להציל לך פרסומות, כי בסוף אנחנו פלטפורמה מסחרית, שבנויה על מודל שהוא טיפ-טיפה שונה, אנחנו עובדים המון עם מדינות, ממשלות וגופים רגולטורי, כדי להבטיח באמת שלא רק הדאטה נשמר שמור, אלא גם כל האופרציה, בסדר, שיש לך תקלה ואי-סאפורט צריך לגשת למידע, ואת כל זה ממש מנוהל בתקנים המסחריים הכי... מחמירים שיש, עוד פעם כדי שאת תרגישי בנוח לשים את הדאטה שלך עצמנו. רק הערה אחת, inherently זה אומר שאתם בקונטרול על הזהויות של כל העולם אם כולם עוברים דרככם, שזה מאוד מסוכן.
זה הכי הרבה, אבל הוא אמר, נילי, הוא הסביר שהזהות מנותקת. הזהות, גם אם היא לא מנותקת, גם אם את משתמשת באזור ID ארגוני, האינסטנס שלך הוא customer data, אני לא מסתכל עליו. אוקיי? זה לא משהו שיש לי עליו שליטה, הוא יושב בכלל מוצפן עם קי שהוא רק שלך, וזה לא משהו שאנחנו מאתרים באופן... אוקיי. מעולה, יופי, הערת את עינינו, איציק, המון המון תודה. בבקשה. אנחנו נעבור ליורם בכלר. מנכ״ל AIO, אנחנו נשמע ממנו קצת על הפתרונות הזהות הפיננסית הארגונית או הארגוניות שהם נותנים. יורם, בבקשה. היי, תודה רבה. אני אשתף את המסך שלי. אז תודה רבה לכולם שנשארתם ותודה שהזמנתם אותי. אני רוצה טיפה לחדד שני דברים לפני שאני מתחיל. אנחנו רואים הבדל מאוד גדול בין זהות לבין הזדהות. הזדהות זה פעולה שאנחנו עושים אמנם עם הזהות שלנו, אבל זהות שלנו היא משהו הרבה יותר רחב מאשר רק ההזדהות איתו. זה משהו שעל בסיסו אפשר לייצר ביטחון בלעבוד איתנו, זה דבר שעל בסיסו אפשר להחליט אם לעשות איתנו עסקים, לתת לנו הלוואה, לפתוח לנו חשבון, לתת לנו איזשהו שירות. והבעיה הגדולה ברעיון של decentralized identity שעליו אנחנו מדברים כאן, הוא באמת שזה יהיה באמת decentralized, שזה לא יהיה תלוי באיזשהו גוף אחד מרכזי, שאם הוא מחליט, אם הוא מקבל צו וחייב לפתוח את הנתונים, או שאם פורצים אליו, כמו שקרה בארצות הברית כמה פעמים, אפשר לגנוב ממנו הרבה מאוד זהויות. והבעיה הגדולה ממה שאנחנו מכירים בעולם של decentralized identity, זה הבעיה של הביצה והתרנגולת, כמו שמרטין הזכיר. עד שמדינות וממשלות ועיריות לא מסכימות להשתתף, אז אי אפשר להתחיל את העניין של ה-identity, אבל אין להן שום אינסנטיב להתחיל את העניין של ה-decentralized identity, כי אף אחד לא נמצא על זה, ויש כאן מין בעיה תמידית של ביצה ותרנגולת. IO מספקת... business identity, business identity אנחנו מתכוונים שאנחנו מאוד לקחנו את כל העולם הזה ואנחנו החלטנו שאנחנו מתעסקים בסלייס מאוד מסוים שלו, איך עושים עסקים, איך אני יכול להזדהות לשירות פיננסי מסוים כדי לקבל הלוואה או לפתוח חשבון, איך אני בתור עסק קטן יכול להזדהות לאנטרפרייז גדול כדי להתחיל להיות ספק שלו, ואיך אנחנו עושים את זה בצורה סופר מהירה. IO פירושו בלטינית I affirm it, אני מאשר שזה אכן כך, וגם כן, אתם יודעים, בטכנולוגיה זה all in one, והרעיון שהשם הזה מתכלל את העניין שאני יכול להחזיק הרבה מאוד אספקטים של ה-identity שלי במקום אחד שהוא שלי, וכל מה שנכנס לשם זה מידע שהוא מידע מאומת. אז הבעיה שאנחנו... באנו לפתור, היא בעיה עסקית במהותה. זה בעיה שהיום, בגלל שהאידנטיטי של עסקים, שזה המקרה המסובך יותר, ושל אנשים, שזה המקרה קצת יותר פשוט, היא מפוזרת, היא שבורה, היא נמצאת בכל מיני מקורות שהן מקורות שסומכים עליהם, אבל היא במהותה גם מתבססת על הרבה מאוד מידע שאני מדווח על עצמי, לפתוח חשבון בפייסבוק, לפתוח חשבון בגוגל, לפתוח חשבון בכל מקום, מתבסס הרבה מאוד על מידע שאני מדווח על עצמי, ללא שום יכולת לאמת את זה. להיכנס אז בעזרת הגוגל אקאונט שלי או המייקרוסופט אקאונט שלי למקומות אחרים, לא פותר את הבעיה שמלכתחילה יכלתי להכניס מידע לא נכון באקאונט שאני בא, שאיתם אני נכנס למקומות אחרים, ובטרנזקציות שהן יותר עסקיות, כמו למשל לקבל הלוואה או לקבל או לפתוח חשבון או להתחיל להיות סוחר באמזון או להיות מרצ'נט בפייפל, בסופו של דבר אנחנו מדרדרים למצב שאנחנו צריכים להעלות מסמכים שמקורות מוסמכים הנפיקו לנו. עכשיו תחשבו על האבסורד של זה.
המידע על החברה על IO נמצאת ברשם החברות הישראלי בצורה דיגיטלית, הם ידפיסו לי את זה ל-PDF, ימירו את זה ל-PDF, אני אשלח את זה לצורך העניין לפייפל כדי להראות שאני באמת חברה אמיתית ישראלית, ושם הם יעברו תהליך של א' לאמת שזה הדבר הנכון, ואז להמיר את זה חזרה לדאטה שישב בתוך מערכות ה-CRM וה-User Management שלהם. אז אנחנו באים לפתור את האבסורד הזה, וגם לספק משהו שהוא באמת self-sovereign identity, גם לעסקים וגם לאנשים, כך שכאשר אני בא לעשות עסק עם מישהו, אני מקבל משהו שהוא פשוט כמו לקבל וואטסאפ, אני נותן אישור לעשות שייר של מידע, וכל המידע שאני עושה לו שיירינג הוא כבר verified ומגיע ממקורות טובים ואמיתיים. עכשיו, השוק הזה זה שוק ענק, זה שוק שמתפתח היום בצורה אדירה, ולאו דווקא בתחום של Decentralized Identity, אלא תחום ה-Identity Verification as a Service, זה תחום עצום. מקינזי אומרים שיש לו יכולת להשפיע על 3% מה-GDP העולמי. והבעיה, אם אנחנו מסתכלים על הבעיה העסקית, הבעיה העסקית היא שהיום למשל לספק שירותים פיננסיים אמריקאי יכול לעלות $6,000 לעלות לקוח עסקי. אם אני היום רוצה לפתוח חשבון בתור IO, אני רוצה לפתוח חשבון עם HSBC, עם Wells Fargo, עם Citi, עם כל אחד מהגופים הגדולים האלה, אני חברה ישראלית קטנה ורוצה לפתוח חשבון עם בנק בינלאומי גדול, זה תהליך שבקלות יכול לקחת בין 4-6 שבועות, זה תהליך שיעלה לבנק $6,000 לפחות, ובדקנו את זה עם לא מעט בנקים, ובסופו של דבר הסיכוי שאני בתור לקוח חדש שדווקא רוצה לעבוד עם הגוף הזה, יתייאש ויגיד טוב אז הוא אני ממשיך לעבוד עם לאומי פה בארץ, אבל אני לא מתחיל לפתוח עכשיו חשבונות בינלאומיים כי זה יותר מדי מסובך, הוא אדיר. אז היום אנחנו רואים בתחום שבו אנחנו עוסקים היום שזה שירותים פיננסיים, כי זה השוק שמשקיע בזה הכי הרבה כסף ממה שאנחנו בדקנו, בדקנו גם מדינות, בדקנו הלסקר, בדקנו הרבה מאוד תחומים, ראינו שהתחום שמשקיע בזה הכי הרבה כסף זה התחום הפיננסי, ובעיקר זה בגלל עניין הקונברז'ן, העניין הזה שמצד אחד הם חייבים לבקש הרבה מאוד מידע כי הם גופים שהם רגולייטד, ומצד שני הם בגלל כל המטרד הזה שהם מטרידים את הלקוחות תשלח לי עוד מסמך, תיתן לי עוד זה, תביא לי אישור על הכתובת שלך מהבנק, תשלח לי תמונה של הפספורט שלך, אנשים מאבדים אותם והם מאבדים המון המון לקוחות, עושים המון פרסומות דברים כאלה, בסוף מגיע לקוח והוא מתייאש בדרך. עכשיו, את רוב הדברים האלה, בסך הכל, רוב התהליכים האלה, טכנולוגיה יכולה לעשות. יש תהליכים שעדיין צריך בן אדם שיסתכל, אבל תחשבו, הרעיון שאני אציא עכשיו מרשם החברות מסמך, אני אשלח אותו לסיטי בארצות הברית, פקיד שם יסתכל על זה בעיניים ויתחיל לרשום את זה לתוך מערכת ה-CRM, ואז הם ישלחו את זה לעוד וריפייר שנמצא בישראל כדי לראות שזה באמת תעודה אמיתית, זה הרי לא יאומן שב-2021 עדיין הרבה מאוד גופים עובדים בצורה כזאת, ואת כל זה מכונה הייתה יכולה לעשות, את כל זה טכנולוגיה יכולה לעשות, וזה מה ש-IO עושה. אז אנחנו מספקים, גם כן, אנחנו קוראים לזה כספות, אנחנו כל לקוח יש לו כספת, הכספת יכולה להינתן לו על ידי מלווה, על ידי בנק, על ידי אנטרפרייז שהוא צריך לעבוד איתו, זה מגיע אליו בלינק, בתוך הכספת הזאת יש לו כבר את כל המידע שלו מאומת, כל דבר שנכנס לתוך הכספת הזאת מאומת על ידי פטנטים שיש לנו, וכאשר מישהו רוצה להתחיל לעבוד איתו, הוא מקבל זאת בקשת המידע, הוא מאשר את זה, שולח את המידע, וכל המידע הזה, מה שמיוחד בו, זה שהמידע הזה הוא מאומת, ואנחנו משתמשים בפרוטוקולים סטנדרטיים לעשות את זה. מה זה אומר שמידע הוא מידע מאומת, ומה זה אומר identity מאומת? אז כמו שאמרתי, אנחנו רואים את ה-identity שלי, איפה אני, בתוך חברה, איזה נכסים יש לי, מי הלקוחות שיש לי, מי הספקים שיש לי, כמה כסף כבר גייסנו עד היום, איזה פרסים קיבלנו עד היום, מה מצב הטכנולוגיה שלי, כל מיני דברים כאלו, זה שאלות שמזהות את האידנטיטי שלי בתור סטארט-אפ ישראלי,
ואם אני אדבר על בן אדם, אז איזה נכסים יש לי, איפה יש לי נכסים, איזה חשבונות בנק יש לי, אני דירקטור באיזה חברות, כל הדברים האלה זה אספקטים שונים של האידנטיטי שלי, שהרבה פעמים בשביל להתחיל עסקים, אני צריך לספק את המידע הזה ולספק אותו בצורה מאומתת, ואיו מאפשרת לעשות את זה דיגיטלי מקצה לקצה ובצורה מאומתת. אז אנחנו מאפשרים את הדבר הזה, ובזכות זה שאנחנו הפכנו את הדברים האלה לדברים דיגיטליים, ובמקום לעשות אותם בשיטות הידניות, ובמקום לעשות אותם בשיטות פרדוקסליות של להמיר את זה, ואז להמיר את זה עוד פעם, ולהמיר את זה בפעם השלישית, מצאנו פטנטים שמאפשרים לנו לקחת את זה בצורה דיגיטלית מהמקור עד היד. אנחנו גם מחוברים לאלפי מקורות מידע, אבל גם מקורות מידע שאנחנו לא מחוברים אליהם, אנחנו יכולים לקחת את המידע הזה. למשל, בארצות הברית, כאשר באים לקחת הלוואה, ואנחנו עובדים בעיקר בארצות הברית, אחד ההוכחות להכנסות שלי בשנה שעברה זה להראות את הטקס ריטרן שלי, להראות את מה דיווחתי למס הכנסה בתור ההכנסה שלי. עכשיו, ה-IRS האמריקאי, כמו הרבה גופים גם בארץ וגם באירופה, לא בוער להם בשום מקום לפתוח API'ים לעולם ולהתחיל לשתף מידע בצורה דיגיטלית. הם מדפיסים PDF'ים מתוך הרבה מאוד חששות מאוד מוצדקים שיש להם. גם בסיטואציות האלה, בעזרת הפטנטים שלנו, אנחנו יכולים לתפוס את המידע הזה, לאמת שהוא נכון, שהוא מקורי, לאבד אותו כבר, לוודא אותו ולספק לי בתור הלקוח שרוצה את ההלוואה, לספק לי עוד הוכחת proof of income מאומתת בתוך שניות. וכאשר אני בא לבקש הלוואה, או שאני בא לבקש הלוואה מחמישה גופים שונים, התהליך הזה הוא תהליך של שניות במקום להיות תהליך של ימים, ואנחנו יכולים לצמצם בזכות זה 80% מהזמן שזה לוקח. אנחנו זכינו בפרסים, עד היום גייסנו כבר מעל מיליון דולר, גם זכינו במיליון דולר בזכות האינוביישן של הטכנולוגיה שלנו מהבירד פאונדיישן. אנחנו עובדים עם ענקים טכנולוגיים שמוכרים לבנקים, אנחנו מוכרים את הטכנולוגיות שלנו לענקים טכנולוגיים שכבר עובדים עם הרבה מאוד בנקים. דוגמה לזה זה פינסטרה, פינסטרה זו חברה שמוכרת 2.2 מיליארד דולר בשנה ל-8,500 בנקים בעולם, והטכנולוגיה שלנו היום היא חלק מאיזשהו בנדל של טכנולוגיה שהם מספקים בתחום של commercial lending ללקוחות שלהם, שותפים נוספים באירופה, שותפים נוספים בעוד מספר מקומות. אז אני אסכם רק בשביל לתת לכולנו איזושהי תחושה של מה זה אומר identity. Identity זה הוכחה של מה הכתובת שלי, Identity זה הוכחה של מה ההכנסות שלי ומה החובות המסחרים שלי. כמה שנים אני כבר עושה עסקים, כמה שנים החברה הזאת קיימת, האם זו חברה שאומנם אני נותן לרשם החברות שלה, אבל היא קמה לפני שבוע. מה מבנה החברה? מה שסיפרתי לכם שלוקח כל כך הרבה שבועות לפתוח חשבון עסקי עם הבנקים הגדולים, הרבה מאוד מזה זה בשביל להבין את מבנה החברה. יש לי משקיעים מישראל, יש לי משקיעים מארצות הברית, מי זה המשקיעים האלה, מי עומד מאחוריהם, וכל התהליך הזה הוא תהליך סופר ידני בכל המקומות, ובזכות הטכנולוגיה הזאת אנחנו למעשה מהווים היום גשר פרקטי בין העולם הקיים היום לבין העולם העתידי, שאני חושב שמרטין תיאר בהתחלה, העולם של full self-sovereign distributed identity, שכל אחד מאיתנו, מפליט שבורח ממדינה טוטליטרית עד מיליונר בפלורידה, מחזיקים את האידנטיטי שלנו, ואי אפשר למחוק לנו אותו. המדינה לא יכולה להחליט שהיא משתלטת על זה, מוחקת את זה, לוקחת את זה, אבל יותר חשוב מזה בעולם הפרקטי שלנו, שזה מחזיק את כל האספקטים שלי, ולשאלה שנילי שאלה קודם, אני מחליט את מה אני משתף, כמה אני משתף, ולכן אין פה בכלל את השאלה הזאת, השאלה הזאת של איך אני מוודא שהפייסבוק שלי לא מתחבר ללינקדאין שלי ודברים כאלה, זו שאלה שדואגת מבעיה שאין לי שליטה על זה, שמישהו אחר שולט לי על החיבורים האלה. אבל אם כל החיבורים האלה נעשים אצלי, אין פה שאלה, אני מחליט מה אני משתף ואיך אני משתף את זה. ככה זה נראה מהצד של מי שרוצה לקבל את המידע. תחשבו שבפעם הבאה שאתם רוצים לעשות עסקים עם מישהו, אתם יכולים לעשות סיינאפ
לפורטל ולשלוח לו אליו דיגיטלי. זה השאלון שלי, זה הדברים שאני צריך לדעת לגביך, ובתוך שניות לקבל את זה, כולל סטרקצ'רים של הבעלויות, כולל או דברים מגובים בהוכחות, והכל קורה בתוך שניות. קצת לספר על איך נראה העולם היום, ואני אנסה לסיים שם ולענות על שאלות. העולם היום, כאשר אנחנו עשינו למשל פרויקט עם הבנק הרביעי בגודלו בעולם, כאשר הם רוצים לעשות אונבורדינג ללקוחות מחוץ לארצות הברית, זה בנק אמריקאי עצום, גלובלי, בארצות הברית אין להם בעיה, הם מחוברים להרבה מאוד מקורות, אבל כאשר בא להם איזשהו לקוח מצרפת, מגרמניה, שיש לו סניף בתאילנד, העניין הזה הופך להיות סופר מסובך להבין עם מי הם הולכים לעשות עסקים, והעולם היום מתבסס או על מאגרי מידע שיש להם חסות ממשלתית, כמו מאגר האשראי הישראלי ושלושת המאגרים הדומים להם בארצות הברית, אבל זה מאגרים שנותנים לי רק מידע מאוד מאוד מצומצם, למשל מאגר האשראי לא אומר איזה נכסים יש לי, יכול להיות שאולי הייתה לי איזה בעיה בתשלומים לפני חצי שנה על משהו, אבל מצד שני אני מחזיק ארבעה בניינים בתל אביב, מאגר האשראי בדרך כלל לא נותן את המידע הזה, כי הוא מתבסס על טרנזקציות שקורות. מאגרי מידע ציבוריים, אני חושב שגם איציק הראה את זה, לקסיס נקסיס, תומסון רויטרס, טרוליו, דן אנד ברדסטריט, זה בגדול מאגרי מידע ציבוריים, זה מידע ציבורי, לא יהיה כתוב שם מה מצב החשבון שלי ומה מצב החובות שלי, ולא יהיה כתוב שם בדרך כלל גם כן איזה נכסים יש לי בכל מיני מקומות. מי שעשה צעד אדיר לכיוון המידע הפרטי, אז לזה אנחנו קוראים public data, מי שעשה צעד אדיר לכיוון ה-private data, זה למשל, רגע אני אעשה מיוט, מי שעשה צעד אדיר לכיוונים האלה זה למשל פלייד, או כמו שהאמריקאים קוראים לזה פלאד, חברה שנרכשה על ידי ויזה ב$5 מיליארד, אבל אחרי זה העסקה הזאת התפרקה, לאינטואיט יש משהו שנקרא מינט, יש עוד חברה בשם יודלי, שזה חברות שבמהותן מתעסקות בלקבל את הבנק סטייטמנט, את הפירוט עובר ושב של לקוחות מחשבון הבנק שלהם, כדי לתת את זה בצורה אמינה לצד שלישי. אנחנו עושים את זה בצורה מאוד שונה, אנחנו לא מבקשים מהלקוח את הלוגין והפאסוורד שלו כדי להיכנס בשמו, אלא אנחנו עושים את זה בצורה שמשתפת את הלקוח, ומספקת את המידע הזה בצורה אמינה גם אליו ובאישורו למקומות נוספים, בלי ששום דבר מהמידע הזה יושב אצלנו, הוא לא יושב אצלנו, אנחנו לא רואים אותו לעולם, וזה distributed, זה באמת באמת distributed. לסיום, אני רוצה רק להבחין אותנו, בגלל שאנחנו משתמשים במילה identity, הרבה מאוד מתבלבלים עם המושג הישן של מה זה identity verification. Identity verification התחיל מהיכולת שלי להציג את הפספורט שלי ולעשות סלפי של וידאו ולהראות שהפספורט שלי זה באמת אני בצורה דיגיטלית. אבל identity זה הרבה יותר מזה, identity זה הכתובת שלי, identity זה נכסים שלי, identity זה איפה אני עובד וכמה שנים אני עובד ומה הדרגה שלי, identity זה הרבה הרבה יותר מזה, ואנחנו לא עוסקים בנושא הזה שנקרא identity verification, אנחנו לא עוסקים בתחום הזה של לזהות תעודה רשמית עם הפרצוף שלי, יש הרבה מאוד שירותים, אנחנו פשוט גם כן משתמשים בשירותים כאלה, אנחנו מסתכלים על identity בתור כל האספקטים כולם. זהו, אני אשמח לענות על שאלות, אני מקווה שהצלחתי להמחיש גם בצורה טובה מה אנחנו עושים, ומה המהפכה הגדולה של היכולת שלנו בתוך שנייה, כמו שאנחנו מעבירים וואטסאפ אחד מהשני, או מעבירים כרטיס ביקור אחד לשני, להעביר את כל הפרופיל הרלוונטי לאותה טרנזקציה, בצורה שהיא מאומתת לחלוטין. בהחלט, בהחלט מהפכה, אנחנו במרכזם של לא מעט מהפכות, באמת מעניין ומרתק. אני הייתי רוצה לשאול, לפני שאני אכנס לשאלות מהקהל, אתה יודע, כשיש לי זהות דיגיטלית, אני מחזיקה את המפתח, אבל מה קורה בארגונים? האם יש איזה פרוסס מרובי חתימות? מי יכול להפעיל בעצם את הזהות? מי לוקח אחריות על הזהות הארגונית? איך זה נעשה בשביל שלא מישהו, עובד אחד יחטוף את הזהות הארגונית ולא יודעת מה, ישתמש ב, ב,
בחשבון בנק בשביל לטוס לבהאמאס. את שואלת אותי? את מי את שואלת? כן, יורם. יש לזה פתרונות, הפתרונות הם לא פתרונות חדשים, הפתרונות שאנחנו משתמשים בהם זה פתרונות גם כשמסתמכים על, על private ו-public keys, ותהליך שיכול לוודא את זה שזה לא יכול להתבצע על ידי בן אדם אחד. הבעיה הגדולה שגם מרטין דיבר עליה של הריקאברי, אז יש לנו פטנט של איך עושים מצד אחד בכל זאת לתת לכל אחד private key, אבל גם את היכולת שלו לעשות לזה recovery, בלי שהמפתח עוזב אותו מעולם. אבל הפתרונות הם, בתחום הזה שאת אומרת של, של הונאה, הם, הם, הם בעיקר מתבססים על זה שאתה צריך להראות יותר מדי דברים כדי להצליח להציג את עצמך כמישהו שאתה לא, ולעשות אוטומציה מלאה להרבה מאוד תהליכים שהיום אולי הם נעשים בצורה ידנית וכך הלאה. אז אם אני רוצה לטוס לבהאמאס על חשבון החברה, אני אצטרך כל כך הרבה דברים שנמצאים לא במקום אחד מרכזי שאני יכול לפרוץ אליו, אלא אני אצטרך לפרוץ לאיזה 5 אקאונטים שונים כדי להצליח להשיג מספיק מידע, כדי להזדהות לפעולה אחת שאני עושה. להקרים יש מפצל את המפתח, אתה לא, אתה נותן מספיק מפתחות ואתה דואג לזה שתהליכים מסוים יצטרכו את האישורים או את הדברים מכל המקומות האלה. עכשיו האקרים כמו האקרים יש להם פטריות יותר פשוטות לתגן מאשר עכשיו לפרוץ 5 אקאונטים שונים בשביל להשיג איזשהו אישור אחד בשביל טרנזקציה אחת. אז הרעיון כאן הוא של זה היופי של דיסטריביוטד, ש העבודה בשביל להצליח לעשות שם הונאות היא כל כך גדולה, יחסית למה שהיום אפשר לעשות. זאת אומרת, זה לא כלכלי לעשות את זה. זה לא כלכלי לעשות את זה, זה סופר מסובך. תשמעו, תחשבו שנגיד כל הרעיון הזה של מפתחות, היום כל עולם הביטקוין הרי מסתמך על אותו הטכנולוגיה. אנחנו כמובן, אנחנו לא קריפטו, אבל הטכנולוגיה של הקריפטו עוד אף אחד לא פרץ. Okay. כל הפריצות שכולנו שמענו עליהן, זה כאשר המון אנשים שמו את המפתחות הפרטיים שלהם באקסצ'יינג' מסוים, ועשו את הטעות של מי דיסטריביוטד להפוך סנטרלייט, ואז פרצו למרכז וגנבו את זה. אבל okay. כל עוד זה דיסטריביוטד, זה באמת טכנולוגיה שכמה כסף שיש בזה, עוד אף אחד לא הצליח לפרוץ את זה. Okay. טוב, אז עוד 2 שאלות מהקהל. זיו שואל, בעצם למה שארגונים יבואו להשתמש בפתרונות שלכם, אם יש פתרון גנרי של מייקרוסופט, אם אתה יכול לחדד את ההבדלים. ורינת מבקשת לדעת איך מאמתים בעצם מסמך של איזה רשות, היא כותבת על רשות המסים האמריקאית, רק בתור דוגמה. אז אולי איציק ממייקרוסופט יתקן אותי אם אני טועה, אבל אני חושב שמייקרוסופט נותנת תשתית, אבל היא לא מתעסקת בלהביא את המידע מאומת לתוך התשתית הזאת. זאת אומרת, פעם שאתה מאומת בתוך התשתית המייקרוסופטית, אתה יכול ללכת ולהשתמש בזה, אז, ואני חושב שהוא גם תיאר את זה יותר כפלטפורמה שבעזרתה אפשר להזדהות, אבל השאלה שאנחנו שואלים, שאלה עוד שלב לפני כן, מאיפה בכלל אני מביא את המידע, וזאת הייתה השאלה השנייה, מאיפה בכלל אני מביא מידע מאומת? אז לשאלה השנייה, איך אנחנו יודעים שהמסמך מה-IRS הוא מסמך אמיתי, אז זה הפטנט שלנו, יש לנו פטנט על זה, אני רק אגיד, בלי, אתם יודעים, זה לא, אין פה סודות שעוד אף אחד לא חשב עליהם, אבל יש עולם שלם שנקרא digital forensics, של כמו שאנחנו, יש forensics בפשע, יש digital forensics, יש הרבה מאוד מידע מסביב להרבה מאוד דברים, שאפשר בעזרתו לזהות אותנטיות, לזהות מקוריות, לזהות האם דברים השתנו בדרך, יש הרבה מאוד יכולות. זו טכנולוגיה מאוד מאוד מסובכת, ולכן לקחנו כל כך הרבה כסף וכל כך הרבה זמן עד שפיצחנו את זה, אבל פעם שזה עובד, אז אנחנו יכולים לעבוד במקומות שנותנים מסמכים, ואנחנו יכולים לעבוד במקומות שיש להם API, כמו ב-Open Banking ב-UK, ואנחנו מוכנים כבר לעתיד שבו חלק מהזהות שלנו יישב על, על, על רשתות בלוקצ'יין גם כן, ואני אצטרך לקשר את האסטס שלי מרשתות מסוימות לתהליך שאני עושה מול בנק אחר.
מעולה. אתם משתמשים בעצם בפתרונות תוכנה? אין חומרה בתוך התהליך הזה? אתה מכיר פתרונות חומרה? אנחנו פיור סופטוור, אנחנו עושים את הכל בסופטוור, אנחנו כן, אם מישהו מחליט להשתמש בתור הכספת הדיגיטלית שלו, במובייל שלו, אז במובייל יש לנו גם יכולות להשתמש בחלקים מיוחדים של ההארדוור, כדי להפוך את זה ליותר בטוח ועוד יותר מאובטח. זאת אומרת, אנחנו בעולם שהיום הדברים על המובייל הם לפעמים יותר מאובטחים מאשר על הלפטופ או הדסקטופ שלנו. אבל עקרונית אנחנו סופטוור. הבנתי. אוקיי, יופי, יורם, מעולה, תודה רבה, ממש החכמנו. אם יש למישהו עוד שאלות, אז זה הזמן, כי מבחינת הקהל התייחסנו לכל השאלות. אז נוצר לי רק בעצם לסכם שהזהות הדיגיטלית היא עדיין אחת הבעיות הוותיקות והקשות באינטרנט, למרות כל ההתקדמות של הטכנולוגיה, עדיין אין דרך קלה להוכיח ברשת שאתה לא כלב, אוקיי? או שגילך מעל גיל 18, כמו שדיברו כל הדוברים בעצם, או שאני גרה בכתובת מסוימת, עובדת בחברה מסוימת, או שאני בעלים של נכס ספציפי. ואני כן שמחה לראות את כל הטכנולוגיות והחדשנות והפתרונות, שמתחילים ללכת קדימה, לזהות את העובדה שהפתרון המבוזר הוא פרמטר חשוב בפתרונות הללו. אני מאמינה שהבלוקצ'יין תעזור, הרשת של הבלוקצ'יין תעזור לפתור הרבה מאוד בעיות בתחום הזה, ולא יודעת מה, נתכנס כאן עוד שנה ונראה איך התקדמנו בפתרון של ענייני הזהות הדיגיטלית, כי אנחנו עוברים בעצם מפעילות בעולם פיזי, אנחנו אנשים חיות פיזיות שנמצאות בעולם פיזי, אבל הפעילות שלנו, הכלכלית, האינטלקטואלית, החברתית, בעצם עוברת לעולם הפיג'יטלי, הפיזי-דיגיטלי מעורב, ובעצם אנחנו צריכים פתרונות גם לכיוונים האלה, שמענו בחודשים האחרונים הרבה מאוד על NFT, for instance, שהוא סוג של פתרון של נכסים בעולם הדיגיטלי, אני מניחה שגם הוא ייכנס לחלק מהפתרונות או ישתמשו בו, ואני מאמינה שיהיו עוד הרבה מאוד פיתוחים וכיוונים חדשים של פתרונות. אז אני מודה לכולם שנשארו מעבר לזמן שהוקצב לוובינר הזה, אני החכמתי בוודאות, אני מקווה שתרמנו לידע של שאר המשתתפים, אני מודה למרצים שלנו, אני מודה לקומנטור שלנו, אני מודה, thank you Martin very much if you're still in here, ואנחנו ניפגש במפגש הבא של מרכז הבלוקצ'יין, הכנס הבא יעסוק ב-NFT, למי שמתעניין, היו כמה בקשות לקבל את המצגות, אז אנחנו נראה מה אנחנו יכולים לעשות, מי שיאפשר לנו גישה. תודה לכולם, ושיהיה ערב טוב. ביי, תודה רבה, thank you. Thank you very much. Thank you, Martin. תודה לכולם. Martin.